אלו חמשת הפודקאסטים שיעזרו לכם לחיות את החיים המצליחים ביותר והממומשים ביותר שאתן יכולות לחיות. היי מוגזמות. טוב, דבר ראשון, אני חייבת להדכן שקרה לי אסון. הדבר הזה היה מודבק לי על הדלת שלשום כשהגעתי הביתה. מה שהכי עזוי בקטע הזה של המשלוחים של המקדונלדס, כאילו, מקדונלדס בישראל כבר איזה 20 שנה, למה חיכיתם בדיוק עד עכשיו? כמו שכאילו אדיסון, או לא יודעת, מי שימציא את החשמל, ימציא את החשמל, ואז הוא כאילו יושב לו וכזה, אני לא יודע, הם צריכים חשמל, חשמל זה קריטי, בואו נחכה עם זה, כאילו לא יודע אם זה קריטי עכשיו. סיריוסלי, מקדונלדס הגיעו לפה ב-90s, בואו נגיד שהמשלוחים של מקדונלדס זה יותר קריטי מ... הסכם השלום עם ירדן. בכל אופן, אסון נוסף שקרה לי השבוע זה באמת שטינדר זרקו אותי מהאפליקציה. עכשיו באמת, לא זרקו אותי מהאפליקציה בגלל ש... סיבות מובנות מאליהם, אלא בגלל שבאמת אני, הטלפון שלי, הטלפון שיש לי הוא כנראה ישן מדי והוא לא תומך בשדרוג הגרסה החדשה של... אפליקציה, כי באמת טינדר זה יותר קריטי שארסים שיש להם טלפון חדש כי הם קונים אותו בגדה המערבית של עזה, יותר קריטי באמת שהם יהיו באפליקציה מאשר שאני עם הסמסונג שלי, שתכל'ס זה בסך הכל, זה לא איזה כאילו נוקיה סנייק עם פרסומות של המלחמה לאגודה בסרטן. יו, אתם זוכרים שפעם אלו היו פרסומות היחידות שהיו כאילו של האגודה למלחמה בסרטן? זה היה כאילו הצרכנות שלנו. בכל אופן, אין לי כזה טלפון ישן. יש לי סמסונג שאני מאמינה שהוא בין, I don't know, שנתיים, שלוש, ארבע, אולי חמש. והקטע שלי, אגב, אל תבינו לא נכון, אני לגמרי חושבת שכל בן אדם צריך לבזבז את הכסף שלו, להוציא את הכסף שלו איך שהוא רוצה, ואם אתם אוהבות לקנות כל שנה את האייפון החדש, אין לי שום בעיה עם זה, זה כמו שאין לי בעיה עם מי שקונה ליפסטיקים חדשים, you do you with your fucking money. אני לא רוצה להחליף כל שנה טלפון, בגלל שכל הטלפון משתקמק ומתפגר אם לא החלפתי אותו כל שנה. אני לא מוכנה לקחת חלק בתרבות הצרכנית הזאת שהורסים לנו את המכשירים כי רוצים שאנחנו נקנה חדש, אוקיי? מבחינתי, כל עוד המכשיר עובד, אני לא הולכת לקנות חדש. Fuck you, Tinder. בטח לא בשביל Tinder. אז anyway, I have no Tinder now. מה שכן, למזלי, באמת לפני שנסגר בפניי הפורטל המדהים הזה לעולם שכולו רומנטיקה והרפס, הספקתי לעשות משהו שרציתי לעשות הרבה זמן. יש איזה בחור אחד בטינדר שקוראים לו הכספומט, אוקיי? ואני, זה תמיד סקרן אותי קצת מי זה הבחור העולב הזה, מה זה אומר כספומט. באמת סימנתי עכשיו כמובן שהיצור הזה כמובן סימן גם אותי, כי באמת זה לא שאני כוסית במיוחד, פשוט הוא, יש לו סטנדרטים מאוד ברורים, הוא הכספומט והוא רוצה בחורה שתנצל אותו כלכלית, כאילו, אוקיי? עכשיו בואו. אני באמת בן אדם ש... ובאמת בלי ציניות ובלי כלום, אני מאוד קשה לי לקחת כסף מגברים. בכל אופן, עניין אותי לדבר עם הבחור הזה ולראות מה זה אומר. אז באמת מסתבר שהקטע שלו שהוא רוצה כאילו שנשים ינצלו אותו קלית, whatever, ושאלתי אותו מה זה אומר, אז הוא אומר כאילו, אנחנו לא נפגשים, לא כלום, אבל נגיד את מזמינה סושי, אז את אומרת לי ואני משלם את החשבון, או שאני מזמין לך מונית, כאילו נורא נחמד, דווקא עסקה נחמדה, כי את גם לא פוגשת אותו, הכל כאילו בדיסטנס. וניסיתי קצת כאילו, אתם יודעים, להבין מה הדיל, איפה כאילו, על מה חותמים. ואז הוא אמר שכאילו, הוא, יש לו תקציב לזה, אוקיי? יש לו תקציב חודשי לזה. כמו שכאילו יש לכם נגיד תקציב לשופינג ב-H&M או קניות ב-S&M, אז יש לו תקציב לזה. התקציב שלו זה בסביבות 1,000 שקלים. עכשיו, מה זה 1,000 שקלים תקציב? כאילו, איפה הניצול פה? כאילו, אם יש תקציב ואתה עומד בתקציב ואני לא באמת רומסת אותך כלכלית, כאילו, אני צריכה להסביר לך איך זה עובד? קיצור, חמודה, מה זה 1,000 שקלים? 1,000 שקלים זה רק התקציב שלי לסושי. Anyway, that was lame. אם כבר מדברים על גברים שאוהבים שנשים מנצלות אותם כלכלית, או יותר נכון, גברים שלא אוהבים שנשים מנצלות אותם כלכלית, אבל אישה מאוד ספציפית בהחלט ניצלה. בואו נדבר על פאפה רגב, כי אם אתם לא הזמנתם עדיין את ספר השירה של פאפה רגב, כפלי הזמן, למעלה זזל אתם מחכים, best book ever, אני הולכת להשאיר לכם לינק למעלה, למטה, תלוי איפה אנחנו נמצאים. אם אתם אוהבים אותי ואת פאפה רגב,
ולא קניתם את הספר הזה עדיין, which only cost 48 שקלים אם מזמינים עותק מודפס, או 26 שקלים לעותק דיגיטלי שאתם יכולים לקרוא לעצמכם במחשב או באפליקציה. Seriously, are you really מוגזמים? עוד דבר קטן, תישארו עד סוף הסרטון, אני יודעת שבדרך כלל אתם כאילו רק אוהבים לשמוע אותי מבדרת את עצמי ואז אתם הולכים, אבל כדאי לכם להישאר עד סוף הסרטון, because there's gonna be something happening בסוף הסרטון. בואו נגיד שאתם תרצו לגלות איזושהי הפתעה שאני מכינה לכם, אז תחכו, ועכשיו אנחנו נגיע לנושא הסרטון. ראיתי שהרבה בנות הגיבו מאוד לחיוב כששאלתי אם אתם רוצים שאני אדבר איתכם על פודקאסטים, ובאמת פודקאסטים, למי שלא יודע, פודקאסט זה כמו סוג של תוכנית רדיו באינטרנט, זה סוג של כאילו תוכניות רדיו כאלו, יש פודקאסטים בכל מיני נושאים, ואני בדרך כלל אוהבת מאוד מאוד לשמוע פודקאסטים, לא יודעת, כשאני שוטפת כלים, כשאני עושה ספורט. פודקאסטים זה לגמרי משהו שהפך להיות חלק מהנוהל של הסלף קייר שלי, זוכרים שדיברנו על סלף קייר, איך אני אוהבת לאחד את הנושאים. אז זה לגמרי אחד מהסלף קייר הכיפים שלי, לשים ברקע פודקאסט, ותוך כדי לגלול באינסטגרם, או לעשות כלים, או לנקות את הבית, או סתם לשכב במיטה. ויש באמת שני נושאים מרכזיים, יש המון נושאים של פודקאסטים, כל אחד מה שהוא אוהב, יש ספורט, מדע, אקטואליה, בידור, יש באמת כל מיני נושאים של פודקאסטים, ואני, הפודקאסטים שאני עוקבת אחריהם, הם בדרך כלל, הם לא בדרך כלל, הם תמיד משתייכים לשתי קבוצות מרכזיות. הקבוצה הראשונה זה כל הנושא של דימוי גוף חיובי, וכל הנושאים שקשורים למשקל ואנטי דיאטות. והנושא השני זה נושא שקשור באמת, אוקיי, עובר אופנוע, בוא נחכה שהוא יעבור. Seriously. והנושא השני זה באמת כל מה שקשור למימוש עצמי, יזמות, קידום עצמי, קידום עצמי ברשתות החברתיות, כל מה שקשור ללהיות אינפלואנסר, בלוגר וכל הדברים האלו. אז אני החלטתי שאני הולכת לחלק את הסרטון הזה של הפודקאסטים לשני חלקים. תגידו לי אם אתם רוצים שיהיה גם חלק שלישי, כי יש גם פודקאסטים שאני מאזינה להם וקשורים יותר לנושא של עזרה עצמית וכל מיני דברים פסיכולוגיים כאלו, אז תגידו לי אם זה מעניין אתכם כחלק שלישי. והחלק הראשון שאני רוצה להתחיל איתו זה באמת החלק של כל מה שקשור למימוש עצמי, בנייה של החיים הכי טובים שאתם יכולות לבנות בשביל עצמכם, יזמות וכל מה שקשור לקידום ברשתות החברתיות, בקיצור, entrepreneurship ומימוש עצמי ורדיפה אחרי החלומות שלנו והצלחה. אני שומעת את הפודקאסטים שלי באפליקציה של הפודקאסטים שמובנית באייפד, לא יודעת, היא הייתה שם כשקיבלתי את האייפד, שים לה featured, למקום הזה שכתוב לו featured, אתם יכולים למצוא שם את כל הפודקאסטים. אגב, את רוב הפודקאסטים אפשר גם לשמוע פשוט במחשב, לרובם יש אתרים שאפשר לשמוע גם שם את כל הפרקים, אז בכל אופן אני הולכת לשים לינקים לכל הפודקאסטים, אז אין לכם מה לדאוג. הפודקאסט הראשון נקרא Can I Pick Your Brain, והוא מה שמיוחד בפודקאסט הזה, שאגב זה הפודקאסט האחרון שגיליתי, גיליתי אותו בערך לפני שבוע וכבר הקשבתי להמון פרקים. מה שמאוד מיוחד שם, המנחה של הפודקאסט נקרא דניאל גפן. עכשיו הפודקאסט הוא באנגלית והוא גם מראיין אנשים אמריקאים, אנגלים, אוסטרלים, זאת אומרת הוא מאוד בינלאומי, אבל באחד הפרקים הבנתי שבעצם דניאל גפן הזה הוא ישראלי, נראה לי שהוא אפילו דוס, אוקיי? זה ממש מוזר, כי כשאתם תשמעו את הפודקאסט אתם לא תספגו את הווייב הזה. ומה שמאוד מעניין בפודקאסט הזה ואני מאוד אוהבת בו, חוץ מזה שהפרקים, כל פרק הוא מאוד מאוד מפורט ומאוד מאוד מאוד דחוס במידע, שזה משהו שאני מאוד אוהבת בפודקאסטים, זה שמצד אחד הוא באמת עוסק בנושא של יזמות, שהוא באמת עוסק בנושא של קידום עסק וקידום החיים שלך וקידום לכיוון של הצלחה, הבנוי בצורה מאוד מעניינת שלמרות שהנושאים קשורים לעסקים בדרך כלל, זה עדיין איכשהו מצליח להיות קשור ומחובר לנושאים של רלוונטיים לחיים של כולנו. יש נגיד פרק מעולה עם איזשהו מומחה מאוד גדול שעבד אצל ה-FBI, והוא מומחה לניהול מסע ומתן עם חוטפים. והוא באמת דבר ראשון, הסיפור שלו מאוד מעניין, ואיך שהם עושים את זה, הוא מדבר על איזושהי סיטואציה מאוד מאוד ספציפית של איזו חטיפה שקרתה ב-90s, ואיך הוא שחרר, ואיך הוא דיבר עם החוטפים, ואיך הוא הצליח להגיע אליהם. אז באמת מצד אחד זה מאוד מאוד ספציפית לנושא הזה, אבל מצד שני גם דניאל המנחה, וגם בכלל איך שבנוי כל הפרק,
אתה מצליח איכשהו לקחת מתוך כל השיחה שלהם דברים שגם רלוונטיים מאוד לחיים שלך, ואיך לנהל מסע ומתן עם חוטפים בחיים שלך, נגיד הבוס שלך וכל מיני דברים כאלה. בקיצור, כל הפרקים, איזה עוד פרקים? יש פה פרק נגיד על בחור שכתב ספר שנקרא גיפטולוגי, שזה באמת כל התורה שמאחורי של לתת מתנות. מדבר שוב ברמה העסקית ובעולם העסקי, איך להשתמש בנתינת מתנות כדי לקבל איזשהו סוג של מינוף בעסקים שלך, אבל כל מה שהם מדברים לגמרי רלוונטי, והם גם מאוד נכנסים למקומות פסיכולוגיים אנושיים, אז זה באמת יכול להיות רלוונטי לכם גם אם אתם לא אנשי עסקים. רגע, זה הפודקאסט האהוב עליי, Can I Pick Your Brain? הפודקאסט השני שאני מאוד אוהבת מהז'אנר הזה, זה פודקאסט שנקרא The Influencer Podcast, שזה די שם שמסביר את עצמו. The Influencer, משפיען, Influencer, שזה סוג של דור החדש של הבלוגרים, יוטיוברים, כל האנשים שעוסקים ברשתות החברתיות הם בעצם אינפלואנסרים, וזה באמת פודקאסט שהוא מאוד מאוד נכנס מאוד לרזולוציות מאוד מאוד קטנות וספציפיות של כל מיני דברים, איך לעבוד עם מותגים ואיך להמציא מחדש את הבלוג שלך. זאת אומרת, הוא מאוד מאוד ספציפי ועונה לכם על שאלות מאוד מאוד ברורות לגבי החיים שלכם בתור influencers, ואני מאוד אוהבת את זה שהוא מאוד מאוד ספציפי ועונה על שאלות מאוד נישתיות. הוא מאוד נישתי וזה מאוד מעניין, יש גם אורחים מאוד מעניינים. הפודקאסט הבא הוא hashtag authentic, שאני חייבת להגיד, יש משהו באנרגיה של הפודקאסט הזה, גם במוזיקת פתיחה, גם באיך שהמנחה של הפודקאסט מדברת, שאיכשהו פשוט מרדים אותי, זה פשוט ASMR מטורף של פודקאסט. הוא מאוד לא קופצני ואפביט, הוא מאוד ענייני כזה ורגוע, אבל אתם יודעים, זה לא בעיה, אתם פשוט שותים קפה או אוכלים מלא שוקולד ומהירים את עצמכם לפני כל פרק, כי הפרקים מעולים. הפודקאסט הזה התחיל כפודקאסט שהוא, זה פודקאסט לאנשים יצירתיים שמנסים להתפרנס אונליין מהעסקים היצירתיים שלהם, והוא התחיל כפודקאסט שמתמקד יותר בנושא של קידום באינסטגרם, אבל עכשיו הוא התרחב באמת לכל הנושאים שקשורים לאיך לקדם את עצמך אונליין בכל הפלטפורמות של הרשתות החברתיות, אם יש לך עסק יצירתי, ויש שם גם רעיונות מאוד מעניינים, ויש גם פרקים בודדים עם המנחה שהיא מדברת על כל מיני נושאים. גם כמו הפודקאסט הקודם, The Influencer Podcast, גם הפודקאסט הזה, hashtag authentic, הוא מאוד מאוד ספציפי ומפורט, ויש בו הרבה מידע. אז למי שבאמת מתעניין ספציפית בנושאים של קידום ברשתות חברתיות בתור אינפלואנסר או בתור עסק יצירתי, זה לגמרי הולך להיות רלוונטי בשבילכם. הפודקאסט הרביעי הוא The Gary V Audio Experience. עכשיו, מי שעוקב אחריי קצת, מעט, טיפה, יודע שאני חופרת לכם על גרי ויינרצ'וק כבר שנים. גיליתי את גרי ויינרצ'וק בשנת 2013, כשהתחלתי לעבוד על המגזין שלי, גיפט, שהוצאתי בשנת 2013. This bitch changed my life. באמת, אני לא חושבת, אם אתם לא מכירים את גרי ויינרצ'וק, מאוד מאוד קשה לי להמשיך לנהל איתכם את השיחה הזאת, כי זה מאוד בייסיק בעיניי, אוקיי? מדובר במישהו שהוא גורו של שיווק, אבל זה מעבר לזה, הוא גורו של מוטיבציה מבחינתי. לפעמים אני קמה בבוקר ואני פשוט שמה, אני רואה את רוב החומרים שלו ביוטיוב, ואני בדרך כלל פשוט שמה לעצמי ברקע, לפעמים, אם אתם עוקבים אחריי באינסטגרם, יעל רגב גיפט, הלו, אתם יודעים שלפעמים אני יושבת בארוחת בוקר ואני שומעת ברקע את גרי וי, ואני אפילו לא מקשיבה למה שהוא אומר, אני פשוט צריכה לשמוע את הקול שלו ואת הצורת דיבור שלו ברקע, וזה פשוט נותן לי כאילו קומי זונה, קומי ותעשי את מה שאת צריכה לעשות, which is all I need really. בקיצור, גרי וי, אחד מהאתיקות שלו שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, שאין אצלו שאריות, אוקיי? הוא לוקח את כל החומרים, את כל התכנים שהוא יוצר, והוא פשוט מפזר אותם בכל הפורמטים האפשריים, מה שאומר שבדרך כלל הפודקאסט של גרי וי, של גרי ויינרצ'וק, זה הקיצור של השם שלו, זה בדרך כלל גרסת אודיו של נגיד הסרטונים שלו ביוטיוב. אז מה שזה אומר שאני בדרך כלל שומעת את כל החומרים ביוטיוב כבר, עוד פעם אופנוע, מה קורה פה? כאילו אני גרה בלס וגאס, מה נסגר? בקיצור, אני שומעת את רוב החומרים שלו ורואה גם ביוטיוב, אז אני פחות מקשיבה לפודקאסט, כי זה בדרך כלל אותם חומרים, אבל אם אתם, לא יודעת, עושים ג'וגינג או נוסעים לעבודה באוטובוס, שימו לכם את גרי וי, The Audio Experience, ותוכלו לשמוע את כל החומרים שלו. הוא שם שם תמיד גם keynote, שזה כל מיני הרצאות שלו, Q&A, שאלות ותשובות, פגישות שלו, הוא תמיד מצלם פגישות עסקים שלו, שזה בדרך כלל עם כל מיני ראפרים, ולא יודעת עם מה הוא אוהב להתעסק, כל מיני בוקסרים מתאגרפים.
זה תמיד מעניין, זה תמיד מעורר השראה, זה תמיד מעורר מוטיבציה ומעורר לפעולה. גרי ויינרצ'וק בכל פורמט אפשרי, גם בפודקאסט שלו וגם ביוטיוב, you have to do this, וגם לא רק לעסקים, הוא פשוט נותן לכם מוטיבציה לחיים, כאילו... You need this shit. הפודקאסט האחרון הוא בעצם שני פודקאסטים שהחלטתי שאני הולכת לשים אותם ביחד, א', כי הם מאוד מאוד מזכירים אחד את השני, גם בווייב, בפורמט, באנרגיה, בכל, וגם בגלל שאת שניהם אני לא מאוד אוהבת, אבל אני חושבת שהם חשובים, בעיקר בגלל שמדובר בפודקאסטים שמתארחים בהם, מתארחות בהם תמיד נשים מאוד מאוד מעניינות ומאוד חזקות, אז רק בשביל להכיר את חלק מהאנשים שאתם לא מכירות ואז ללכת ולקרוא עליהם חומרים במקומות אחרים, זה שווה את זה, אוקיי? הפודקאסט הראשון זה הפודקאסט Girl Boss Radio. אני לא יודעת אם אתם מכירים את סופי אמרוסו, שהיא הייתה, היא הבן אדם באמת הכי overrated בהיסטוריה של החמש שנים האחרונות, אבל היא הקימה את מותג האופנה Nasty Girl, ושזה היה מין מותג אופנה כזה של איזה דקה וחצי נתן ביתה מטורפת לאסוס, ומה שהיא בעיקר הפכה להיות, כי היא מאוד קריזמטית ומגניבה ויש לה קרה, היא הפכה להיות מין אשת שיווק מטורפת כזאת ומאוד מאוד טרנדית. יש לה ספר שנקרא Girl Boss, שהוא באמת אחד מהספרים הכי חרה שאתם אי פעם תקראו. וגם הפודקאסט שלה הוא כזה מאוד אמריקאי, כזה מאוד, זאת אומרת, כמו שהבהרתי כבר, אני מאוד אוהבת פודקאסטים שהם מאוד נכנסים לעובי הקורה, מאוד דחוסים, שהשיחות והרעיונות מאוד מאוד מלאי בשר ותוכן, ואצלה היא מראיינת, יש לה מראיינות מטורפות, זאת אומרת, יש לה בגלל שהיא כזאת אייקונית, אז היא מראיינת באמת אנשים נורא מגניבים, שרה ג'סיקה פארקר, זאת אומרת, יש לה הרבה פעמים סלבס, גווינית פלטרו הייתה בפודקאסט שלה. הקונספט זה באמת לראיין כל פעם אישה מצליחה ולשמוע על הדרך שלה ואיך היא קידמה את עצמה, שזה נשמע מאוד מעניין, אבל הראיונות נשארים בדרך כלל יחסית שטחיים, יותר כאלו בידוריים מאשר באמת נותנים לי בתור... מאזינה ערך, עצות, רעיונות. והפודקאסט השני זה גם פודקאסט מאוד מאוד מצליח, שהוא אגב Girl Boss זה אמריקאי, והפודקאסט השני זה Control Alt Delete של אמה גנון, שהיא מין עיתונאית בריטית, גם עכשיו הפכה להיות מאוד מאוד נחשבת ומצליחה בעקבות הפודקאסט הזה, וזה גם פודקאסט שמראיין כל מיני נשים ומתראיינות שם באמת, גם כל מיני עורכות עיתונים, גרטה גרוויג התראיינה שם, לנה דנה מתראיינה שם, היא גם, היא כאילו... כותפת מרואיינות מאוד מאוד חזקות, אבל הסגנון מאוד מזכיר את Girl Boss Radio, זה כזה מאוד כזה פאן וקצת שטחי וקצת כזה רעיונות כאלה, קצת צהובים, ואני מחפשת באמת את היותר, את הדברים היותר עמוקים והעצות שאני באמת יכולה לקחת, אבל שוב, דפינטלי צריך לציין את שני הפודקאסטים האלה גם כי יש שם מרואיינות די מדהימות, יכול להיות שאתם לגמרי תאהבו את חלק מהפרקים שהיא העלתה. וזהו, אלו היו חמשת הפודקאסטים שיעזרו לכם לקדם את עצמכם, לממש את עצמכם ולהצליח בחיים. שבוע הבא אנחנו הולכים להיות עם חמשת הפודקאסטים שהולכים לעזור לכם להשתחרר מתרבות הדיאטה ולקבל את עצמכם כמו שאתן ולהגיד זין לדיאטה. אני רוצה לפנות ספציפית לבנות של הקבוצה שלי בפייסבוק, המוגזמות של יעל. אם אתם לא יודעים, יש לי קבוצה בפייסבוק שנקראת המוגזמות של יעל, אני אשים לכם כמובן לינק. כולם יכולים להצטרף אליה, אבל צריך להירשם. אני רוצה לפנות אליכם ספציפית, תקשיבו, אני יודעת שהזנחתי אתכם חמודות מוגזמות שלי בכמה שבועות האחרונים, בגלל המצוקה שהייתה לי עם כל העבודה והעומס, ואני מרגישה ממש חרה עם זה שהזנחתי אתכם, זה לא מגיע לכם. אני מבטיחה שאני בקרוב אחזור לפוסטים קבועים, ואני אחזור ללייבים מפגרים בקבוצה, אני מבטיחה, ועד אז החלטתי שאני הולכת לפצות אתכם עם משחק חמוד וקטן. יש לי פה שלוש חבילות של מתנות, לכל אחת מהן אני הולכת לתת מספר, ואתם תיכנסו עכשיו לקבוצה שלי, המוגזמות של יעל, מי שכבר רשומה שם פשוט תיכנס, ומי שלא רשומה יכולה להירשם ולהיכנס, ואני הולכת להשאיר שם פוסט עם התמונה של שלושת החבילות האלו, אוקיי? וכל מה שאתם צריכות זה לרשום לי למטה איזו מספר חבילה הייתם רוצות, ואני הולכת לשלוף שלוש בנות והן הולכות לקבל את החבילות האלו, אוקיי? אנחנו נעבור ביחד גם על החבילות. זו חבילה מספר אחת, אוקיי? אם אתם בקבוצה, אני שומעת מה ש... כל מיני דברים זזים שם. Is this food? זו חבילה מספר אחת. תראו כמה היא חמודה ויפה. אם אתם רוצים את חבילה מספר אחת, תרשמו בתגובות, בתגובות לא לסרטון הזה, אלא בקבוצה, לפוסט בקבוצה. מי שמשתתף, בנות ביוטיוב, אני יודעת אתם בזיזות, אתם צריכות להיות בקבוצה שלי בפייסבוק כדי להשתתף בזה, להיכנס לקבוצה, יש פוסט עם החבילות האלו, ושם למטה בתגובות, לרשום את מספר החבילה שאתם רוצות. זו חבילה מספר אחת, זו חבילה מספר שתיים, I mean, תראו את הדבר הזה.
עם כזה פרינט של כמו קעקועים, וזו חבילה מספר 3. אתן בוחרות את מספר החבילה, נכנסות לקבוצה שלי המוגזמות של יעל, ושם בפוסט שיש את התמונות של החבילות, אתן רושמות איזה מספר חבילה אתן רוצות, ואולי אתן תקבלו אותה. וזהו מוגזמות, אני מאחלת לכן שבוע מושלם ומהמם, וזהו, אנחנו ניפגש שוב. What is wrong with me? אנחנו ניפגש שוב שבוע הבא.